ברחוב. שלום לכם צופים יקרים, אני אניטה פללי, אני באה כמעט כל שבוע לצער בעלי חיים, אני די בכיף, ואני רואה כל מיני בעלי חיים, מקסימים, מקסימים, יפים, הם מחפשים אהבה וחום. הכלבה הזאת סן, היא כלבה שובבה, טוב, למרות גילה, כן, היא עדיין גורה, שובבה, היא מחפשת בית חם, היא לא תהיה גדולה, היא קודם כל בינוני, אבל היא מאוד טובה, סימפטית. אתם רואים, ראיתם איזה נשיקות? אתם רואים איזה נשיקות? כי שיחקתי איתה, היא מקסימה של כלבה. ופשוט, אני גיליתי אותה עכשיו שבאתי לחג חנוכה, לצער בעלי חיים לאגודה, באתי בחג חנוכה להדליק נרות, והרבה מוזמנים, הרבה אנשים באו כמובן גם לחגוג את חג חנוכה באגודה לצער בעלי חיים, ואומרים גם, אוי, איזה מתוקה של כלבה, היא תמצא בית בתקווה, בית חם לכלבה הזאת, כדאי, אז בבקשה, תבינו את הבעל חי, הוא לא מדבר, אבל הוא מבקש, הוא מבקש את אהבה וחום. בואו, תתנו לה, תעשו לה נס, חנוכה, בית חם. בחג הזה רצוי מאוד מאוד שתבואו עם הילדים, עם הנכדים, בסוף יהיה איזה נכד הילד שירצה אותה, אבל בואו, בואו, נס, בית חם. לכן תעשה, מקסימלית.